היום הזה, המשמעות שלו הוא למידה אחרת. חיבור אחר, חיבור לערכים של משפחה, של אהבת אדם, של יהדות, של אהבת הארץ. דרך עשייה, לא דרך דיבורים, לא דרך הלוח בכיתה, זה דבר שאנחנו מאוד מאמינים בו. הייתה חוויה מרשימה, היה כיף להתחבר להורים ולתלמידים, וגם שהם יראו את הצוות במקום קצת אחר. אני מאחל לכולם לעשות את החוויה הזו. סמל מרגש של התבגרות, בני מצווה, בנות מצווה. עיר דוד, כאן הכל התחיל.